סטודיו רדיאנס לעומת סטודיו פיקס. בואו נבדוק למי באמת כל אחד מהם מתאים. אז אני התחלתי בסטודיו רדיאנס. תקשיבו לי שזה לא עוד מייקאפ. זה פשוט האור שלך רק יותר טוב. ניתן לבנייה, יש לו כיסוי בינוני עד מלא. הוא לא מרגיש כבד בכלל. הקטע שלו זה הגימור הזוהר, קורן, איך שלא תקראו לזה. הוא נותן לכם תחושה של אור בריא. כאילו יצאתם מאיזה טיפול פנים. יש בו 33% של רכיבי טיפוח. שומעים? כן, תשמעו טוב. הוא משפר את הלחות באור מיידית, והוא יוצר לכם את המראה שתכף תראו. הוא עמיד עד 12 שעות ומעניק לחות עד 24 שעות. מטורף. אז למי הוא מתאים? הוא מתאים לכל סוגי האור. אני משתמשת בו לבנות שרוצות סקין גלו, מראה שהוא לא מזיע, שהוא יותר מואר, יותר קורן. לנשים עם אור בוגר הוא פשוט מהמם, כי הוא לא נכנס לקמטוטים, וגם לכאלה שיש להם אור יבש במיוחד, הוא מזין להם את האור במלא לחות. בואו נעבור למוצר המשלים שלו, קונסילר סטודיו רדיאנס. אני לקחתי גוון NW15, קונסילר שהוא גם לחותי, גם זוהר, הוא לא כבד, הוא לא נכנס לקמטוטים. בשימוש ממושך הוא אפילו מפחית כאויות מתחת לעיניים. נותן לי מראה טבעי, אני משתמשת בו גם להדגשות, לחיטובים. גם הקונסילר הזה כמובן מכיל בתוכו 80% רכיבי טיפוח, כמו חומצה הילרונית, ניאצינמיד, ויטמין C. אני ממש אהבתי את התוצאה. מה דעתכם? ומפה אני עוברת לסטודיו פיקס. אני לא חושבת שיש מישהו שלא מכיר את המייקאפ הכי נמכר של מק. מתאים לכאלה שיש להם אור מעורב או שמן, מי שרוצה אור אחיד, בלי הברקה מיותרת, הגימור שלו מת, כמו חרסינה, ועדיין הוא לא מרגיש כבד. הוא נותן לכם את הכיסוי המושלם לאורך כל היום. הוא עמיד, טבעי, מסתיר כאויות, פגמים, אדמומיות. כמובן שגם בפורמולה הזאת יש רכיבי טיפוח שמסייעים בשליטה בשומניות, והוא קיים ב71 גוונים. מפה אני עוברת לקונסילר, המוצר המשלים של הסטודיו פיקס. אני משתמשת בגוון NW25. סוד קטן, אני משתמשת בו כמעט לכל הלקוחות שלנו. קונסילר שהוא עמיד עד 24 שעות, הגימור שלו מת, טבעי, הוא נטול שומן, הוא מתאים כמעט לכל סוגי האור. לסיכום, אני חושבת שהרבה יסכימו איתי. יש ימים שבא לי להיראות זוהרת וקורנת, ויש ימים שבא לי יותר את המראה מת. מה דעתכם? מה אהבתם יותר?